למה את עצובה? ככה. זה עצוב. איפה עצוב לך? כאן. איפה זה כאן? בלב. עצוב לך בלב? כן. למה עצוב לך בלב? ככה. אין דבר כזה, לא עצובים סתם. למה את עצובה? מתגעגעת לחוני. מתגעגעת לחוני? כן. אבל אנחנו נראה אותה לא עוד הרבה זמן, מאמי שלי. לא רוצה את חוני. את רוצה את חוני? כן. את רוצה שאנחנו נדבר איתה בטלפון? כן. אוקיי, תכף אנחנו נתקשר אליה. אל תהיה עצובה. מתגעגעת לחוני. אנחנו נראה אותה. אנחנו נראה אותה לא עוד הרבה זמן. לא רוצה את חוני. די, מאמי שלי, אל תהיה עצובה. מתגעגעת לחוני.